משהו מציני. לא, זה פיזיקי, זה קרה ככה. יש הסברים למה זה ביער. למה זה קרה ביער. אתה יודע שהגרא, שתלמידי הגרא הצביעו על שני ימים האלה בעומר, יום ה-20 בעומר ויום ה-42 בעומר, כימים שהם מסוגלים להתקדמות של הגאולה. מגימטריות דברים כאלו? היה מקובל בידם מהגרא, שזה ימים שהם מסוגלים לגאולה. אחר כך מצאנו, אחר כך בתוך החוברת של הרמזים, יש רמזים מהארי הקדוש על זה. בסוד שבתפארת. אחר כך מצאתי עוד רמז. של הרב. יש פה זה של הרב? זה פה של הרב? יש פה את הספרים של הרב? בסוף ראש מילי. מצאתי עוד רמז. כן? אין ראש מילי. חמישייה, אורות התורה, אורות התשובה, בלבן. איך אתה מפני אורן? שנייה אחת, עוד רמז לי גם על היום. לשחק טדי סוכם, אבל לא הביא ספר. אמן. אבל לא קיבלתי תשובה. לא, כי דוד הוא צודק. יש הסבר למה זה יהיה. תראה, תשובה אמיתית היא שכל הימים האלה של העומר לכאורה זה דבר מאוד מוזר. האבלות של ספירת העומר היא הרבה יותר גדולה מהאבלות לבית המקדש. באבלות לבית המקדש מתאבלים 3 שבועות גג. עיקרון מראש חודש אב, עיקר הדין אפילו רק בשבוע שחל בו. יעלה על הדעת שאבלות לתלמידי רבי עקיבא היא חשובה, היא יותר חמורה מאבלות לבית המקדש, הראשון והשני. איך יכול להיות 33 יום? כמו שהבית יוסף אומר, בין אם זה מתחילת הספירה עד הלאג, או מראש חודש אב עד שבועות, זה לא פרופורציונלי. ביחס לשום דבר אחר שעם ישראל מתאבל עליו, נכון? אלא מאי? כתוב בספר דברים. היכל הקודש, ספר זה, ספר של מקובל אחד שקראו לו רמב"ם אלבז. רמב"ם אלבז? כן. מפולין. ממרוקו. יש ספר שנקרא היכל הקודש. הוא אומר, הקושייה היא חזקה, נכון? זה לא הגיוני. משהו פה לא מסתדר לי. הוא אומר, תדעו לכם שעיקר האבלות של ספירת העומר על חורבן הבית הלאומי של עם ישראל. זה עיקר האבלות. העמיסו את זה בתוך תלמידי רבי עקיבא, תכף אסביר למה. הוא אומר שבעצם, תחשבו, הרי אנשים היו באים, עולים לרגל בפסח. נמצאים בתשביעי של פסח. עכשיו מה, הם יחזרו הביתה ויחזרו חזרה לשבועות? עד שהם חוזרים הביתה ועד שהם חוזרים חזרה לשבועות, זה כבר כל הדרך, הלך כל הזמן. היו נשארים מפסח ועד שבועות. זה היה כמו חול המועד ארוך כזה. ימים מאוד קדושים, והרמב"ן אומר בפרשת אמור, הימים האלה היו כמו חול המועד. רוב שהם היו קדושים, כי זה היה בין שני חגים, בין שני רגלים, שהקדוש ברוך הוא זימן אותם שהם קרובים אחד לשני. התעלות מהצד הלאומי של החירות של עם ישראל עד לקבלת התורה. זה היה ימים מאוד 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 קדושים. וזכר לאותה התרוענות וקדושה והתעלות שהייתה בימים האלה, בחורבן הבית תקנו בעצם את האבלות בזמן הזה של החורבן, והלבישו את זה בדרך נסתרת על תלמידי רבי עקיבא. למה דווקא תלמידי רבי עקיבא? כמו שאנחנו נדבר היום, תלמידי רבי עקיבא כנראה הם ניסו לקומם את זה חזרה. כשהם לא הצליחו, אז יצאנו לגלות. הם נלחמו, רבי עקיבא היה נושא כליו של בר כוכבא. התלמידים שלו היו השתתפו בקרבות, העלם שלהם נושא כליו והם יושבים בבית מדרש. עלה על הדעת. ברור שהם השתתפו בקרבות. אז כשהם מתו, זה בעצם היה הגושפנקה של החורבן. אתה מבין? אז אתה שואל, למה דווקא בימים האלה זה יוצא? זה בדיוק. זה הימים הכי קדושים שבהם עם ישראל היה כל כולו מאוחד כאיש אחד בלב אחד בירושלים, בממלכה שלו, בהתרוממות בבית המקדש. וכשזה הלך לאיבוד, על זה אנחנו מתאבלים. ולכן כשאנחנו חוזרים לזה, זה חוזר בזמן הזה. אבל כשדוד בן גוריון החליט להכריז את הקמת מדינת ישראל, כאילו, זה העלה לו על הדעת שבאמת ראש חודש אייר זה חודש באמת רוחני, וכאילו צריך...
הוא לא עשה את זה בכוונה, כאילו, לא היה. אכפת לנו. הקדוש ברוך הוא משתמש בהרבה דברים, אבל לא בכוונה, זה לא משנה. אוקיי, אתה אומר שברור, שזה למעלה שהכל מוחלט. כל הימים של האומר. הוא ידע לעשות את זה דווקא באי באייר, שתלמידי הגר"א אמרו שזה יום מסוגל לגאולה? הוא לא ידע, הוא... תראה, כשהיום הוא מסוגל לגאולה, זה אומר שיש ביום הזה איזושהי גבורה, איזושהי התעוררות לאומית. זה קרה, הנה, פה זה קרה. אבל כל הימים של האומר אמורים להיות כימצרות, כימרושיים, אם זה ימי שמחה. אם זה ימי... ימי שמחה והתעלות גדולה זה היה הימים האלה, כן? זה היה שמחה גדולה. אז כל הימים אמורים ל... כל הימים התהפכו. כל האבלות של הספירה, היא תתהפך לימי שמחה גדולה. נכון. תראה, ככה יצא. יום השואה, יום... נמצא שם, מחיבו אותו לשם, אבל... קיצור. עוד מה אני רוצה להגיד לכם, רמז אחד מראש מילים. הפסקה האחרונה בראש מילים... דל? דל? לא. לא, זה... האחרונה בראש מילים, זה ראש מילים שאין אפילו את השורשים. זה ירח בן יומו. וזה נגמר הספר. אצל אשכנזים יש... טעם בתארים שנקרא ירח בגלל. אתם יודעים איך זה נראה? זה ככה ועם צ'וקצ'יק כזה למטה. נכון, אתה פסיק כאילו. פסיק, כן. ירח בן יומו זה טעם אחד מהטעמי המקרא של האשכנזי. מה זה ירח בן יומו? טעם מטעמי המקרא, כן. פסיק, זה לא חש. לא, לא פסיק, זה לא גאיה. זה לא גאיה? לא. רוצים לראות איך זה נראה? זה כמו הטעם? לטעמים? חומש, יש לכם פה חומש רגיל. בסוף החומש יש את הטעמים של אשכנזים. נתן, אתה לא זוכר רק כזה. חומש רגיל. בסוף החומש, אתה תראה לי שנוסח אשכנס, שהגעתי אתכם ללכת. אז הנה, אם נוסח תוניזאי אתה יכול... תוניזאי, טוב. הם שמו את הטעמים של אשכנזים גם. פלורליזם. זה פסיק. תראה? זה פסיק. איפה? תן לי. כמו פסיק כאילו. תראה לי. כן? לא פסיק. כזה עם צ'ופצ'יק למטה. לא, אבל בטעם זה פסיק. כשקוראים את זה, זה הנחת. כמו הנחה כזאת, כן. כן, הבנתי. כן. יפה. תראה להם את זה שנייה, אני פה לא מוצא. איך זה? אין לכם את זה? לא, לנו אין את זה. מה זאת אומרת אין לכם את זה? אין לנו את זה. אבל הטעמים, זה אותם הטעמים, האשכנזים ספרדים. יש... לא, פתאום. זה לא אותם שמות, אבל זה אותם טעמים. לא, יש דברים שאין עצמם. באמת? התנחת, פה לא מוצא. כזה. אז לא הבנתי, בחומשים שלנו מה זה, חומשים... יש את זה. בכל החומשים. יש אתנחתה. יש את זה, מה? בכל החומש יש את זה? לא, יש לכם גם אתנחתה. אתנחתה זה הפוך. זה כיפה עם פונפון. אה, כן. זה אתנחתה. זה אתנחתה. נכון, אתה? פונפון. אז מה המשמעות של הטעם הזה, ירח בן יומו? הרב אומר ככה, שומע, נתן? ירח בן יומו יורה לנו. שאחר כל המהלכים שכל המסעות הרוחניים והעברת החיל והחוסן אשר להמון בריאות ועולמי תפארה בעלייתם וירידתם בשבירתם ובניינם בעוזם ותפארתם אחרי כל מה שהוא כתב בכל הספר על כל העולמות הרוחניים הננו עולים לסקירה עיונה כזאת שכל המערכה הגדולה שעברה היא כעין לעומתה עוברים פה לשלב שכל מה שאמרנו עד עכשיו זה כלום לעומת הדבר הזה אז הוא כותב ככה, והננו משתוקקים ללידה חדשה. הרי איך זה, יש שלב ראשון בחודש, ירח, נגמר, מתמלא, נגמר, וופ, נולד מחדש. אז זה רמז לכנסת ישראל, מה שאנחנו אומרים בברכת הלבנה. שאפם עתידים להתחדש כמותם, לפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו. כל מה שאמרנו, זה רק היה שלב עד, שזה קורה. והננו משתוקקים ללידה חדשה, ליצירת עם נולד, ביסוד תפארת יותר נשגב, שהוא מתחיל מהופעה זהירת הכמות, ירח בן יומו, אבל הוא הולך ואור כצאת השמש בגבורתו,
כמו שכתוב, היה אור החמה כי אור הלבנה, ואור החמה, אור הלבנה כי אור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים כי אור שבעתיים ביום, מתי זה יקרה? ביום חבוש השם את שבר עמו ומחץ מכתו ירפא במהרה בימינו, אמן, מסתיים ספר ראש מילים. שמעתם את הביטוי פה? ליצירת עם נולד ביסוד תפארת. מתי זה יסוד תפארת? ה' באייר, 20 בעומר. יסוד תפארת זה ה' באייר? שמעתי את זה. ביסוד תפארת. טוב. בסדר גמור. צריך להדפיס שוב פעם את החוברת? כן. כן, ברור. יש לי כבר כמה תוספות. טוב. תראו. זה השם של בית הכנסת שלנו. אנחנו קצת נדבר על המהלך הזה של ספירת העומר. על הדמות של רבי עקיבא ועל השיטה שלו. אנחנו ננסה להראות, הדברים מבוססים על שיחה של הרב צבי יהודה בשיחות הרב צבי יהודה בל"ג בעומר. שיחה א', כל הדברים פה. את הקשר ואת את זה שרבי עקיבא הוא לא היה לבד בשיטה שלו, אלא היו איתו עוד כמה וכמה חכמים. תכף נראה שכל ספירת העומר כנראה היא עליהם. ראה, צ'אנה, נעמיד. איזה חכמים זוהים מספירת העומר? מה אגיד לך? עקיבא. מי עוד? רבי שמעון בר יוחאי. מי? רבי שמעון בר יוחאי. כידוע לכם, רבי שמעון בר יוחאי, תלמידו של רבי עקיבא. רבי מאיר, למה? כי זה הילולה. הילולה? נכון? של רבי מאיר בר נס. נכון? יישר כוח. ויהודה לדביה. זה ספירת העומר, זה החכמים האלה. למה? מה מייחד את השיטה של החכמים האלה? כל תלמידי רבי עקיבא, כל... תראו, בואו נתחיל את הסיפור הראשון, ומזה תראו את האסכולה המיוחדת הזאת שיש לנו פה, ואת המחלוקת שהייתה כבר אז בין החכמים בעם ישראל. רק נסיע אתכם שנייה אחת לתקופה. התקופה היא תקופת סוף ימי מדינת ישראל קדומה. נכון? זה מה שהיה. בעקיבא הוא חי באותה תקופה שבר כוכבא מנסה לקומם מחדש את ההריסות ולבנות מחדש את המדינה והחזיק קצת מעמד, שנתיים, שלוש שנים ונפל. עם כל תלמידי רבי עקיבא וכל מי שהיה שם. זה היה תקופה. מבינים שזו תקופה מאוד מאוד מתוחה. עם ישראל נמצא בנקודת שבר גדולה ו... בסיטואציה כזאת שההחלטות לפה ולשם יכולות להפיל את האומה. יש מתח גדול מאוד. זה אחרי בית המקדש השני? אחרי חורבן בית המקדש השני, כן. לפני עזרא או אחרי עזרא? עזרא, חורבן בית המקדש הראשון עלה להם. מובקים אליי כמו לקורם. תראו, כשלומדים ש"ס, רואים שיש איזשהו מתח בין כל מיני חכמים, שכאילו... תכף תראו, זה מתח קצת סמוי, אבל כשאתה מתבונן אתה רואה את זה בבירור, את המתח הזה. המקור הראשון בגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ח. מה מספרת ככה? תנו רבנן, כשחלה רבי יוסי בן קיסמא, הלך רבי חנינא בן תרדיון לבקרו. היסטוריה, אתם יודעים מי היה רבי חנינא בן תרדיון? היה אבא של ברוריה. מי הייתה ברוריה? הוא מהמשפחה הזאת. רבי חנינא הולך לבקר את רבי יוסי בן קיסמא. אנחנו מכירים את רבי יוסי בן קיסמא. משנה במסכת אבות, מקור מספר 2. אמר רבי יוסי בן קיסמא, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, פקב לי אדם אחד, נתן לי שלום, חזרתי לו שלום. אמר לי, רבי, מאיזה אי מקום אתה? אמרתי לו, מעיר גדולה של חכמים שסופרים אני, מבני ברק. אמר לי, רבי, את צונך שתדור עמנו במקומנו ואני אתן לך אלף אלפי אלפים.
1,000 דינרי זהב, אם אתה נותן במרגליות. אמרתי להם, אתה נותן לי כל כסף וזהב שבמרגליות שבעולם, איני דר אלא בבני ברק. לא יוצא משם. איני דר במקום תורה. לכן כתוב בספר תהילים, טוב לי תורת פיך, אלפי זהב וכסף. וכולי. רבי יוסי בן קיסמא, אדם שתורה זה המוטו שלו. רק תורה. היא לא זז. רק קצת הפצה של התורה, קצת... או תעבור לסדרות, לנתיבות, לזה, אבל אין לי דרך למקור תורה. עזוב אותי התיישבות, עזוב אותי זה, הנה. יש לנו פה מקום תורה, תודה רבה, אני כאן. אז הוא חלה רבי יוסי בן קיסמא, הלך רבי חיים לבן דרדיום לבקר אותו. אמר לו, תראו, הוא בא לבקר אותו, תוקף אותו. רבי יוסי בן קיסמא תוקף את רבי חנינה. אמר לו, חנינה אחי, אתה יודע שאומה זו, הרומאים, מן השמיים לכרוע שהחריבה את ביתו וזרפה את פחלו והרגה את חסידיו ואיבדה את טוביו ועדיין היא קיימת? אני שמעתי עליך שאתה יושב ועוסק בתורה ומקהיל קהילות ברבים. מה אתה עושה? ספר תורה מונח לך בכיכך. תשובתו של רבי חנינה אמר לו, מן השמיים ירחמו בעזרת השם. מילים אחרות, נפנף אותו מעליו. אמר לו, אני אומר לך דברים של טעם, אומר לו רבי יוסי בן קיסמא, אני טוען טענה. אתה אומר לי מן השמיים ירחמו? זה מן השמיים ירחמו, זה טבע. אני מסביר לך. תראו איך הוא תוקף אותו עכשיו, עוד יותר חריף. תמה אני אם לא ישרפו אותך ואת ספר התורה באש. אמר לו, מה אני נחיה עולם הבא וכו' וכו'. קופץ שורה. אמרו, עכשיו תקשיבו טוב. לא היו ימים מועטים עד שנפטר רבי יוסי בן קיסמא. והלכו כל גדולי רומי לקוברו ולהספידו הספד גדול. באיזה ניגון הגמרא מנגנת את הדבר הזה? בניגון חיובי או בניגון שלילי? תחשבו לבד. הספד הוא לא לגנאי, אבל מי מספיד? כל גדולי רומי? לא כל כך טוב. לא נשמע... טוב. עכשיו תראו, בחזרתם מההספד ומהקבורה, מצאו את רבי חיים למד רדון שיושב ועוסק בתורה ומקהיל קהילות ברבים ומסביר תורה ומנחו בחיקו. הביאו וכרכו בספר תורה וכיפרו בחבילי זמורות והציתו בהם טהור. הביאו ספוגים של צמר ושרעום במים וניחמו על ליבו כדי שלא תצא נשמתו מהרה. אתם שומעים שכתוב פה? גדולי רומי הולכים לקבור את רבי יוסי בן קיסמא, הולכים להספיד אותו ובחזור שורפים את רבי חנינא. מבינים שיש פה איזה... אם לא הבנתם את זה בהתחלה, שיש ביניהם מתח מאוד מאוד גדול בין רבי יוסי בן קיסמא לבין רבי חנינא בן תרדיון, הוא לא יבקר אותו, נכון? אבל הוא אומר לו, הוא תוקף אותו בזה. אתם רואים שהוא היה חבר של הרומאים, ו... הוא ניסה ל... הוא הוריד את הראש, הוא ניסה לעשות שתדלנות כדי להחזיק מעמד וזה. רבי חנינא בן תרדיון? לא מעניין אותו כלום. אני רוצה להגיד שעושה את זה עם אצבע בעין, אבל... הוא יעמיד את הזהות של עם ישראל ואף אחד לא ירמוס אותנו. נכון? רבי יוסי בן קיסמא גם אוהב את התורה כמו שראינו. אבל הוא אומר, כן, אבל אנחנו רומאים פה והשליטו מן השמיים, אז תעסוק בתורה ואל תקהיל קהילות ברבים. אל תילחם, אל תיתן פייט נגד הרומאים, אתה רואה שזה יותר פרגמטי, יותר... אם הולכים קצת יותר רחוק, זה אומר שאפשר להגיד. זה ששרבי יוסי בן קיסמא היה קרוב לרומאים, זה מה שגרם בעצם להם למצוא את רבי חנינא בן תרדיון ולהרוג אותו. אם הם לא הולכים ללוויה שלו, אולי הם מוצאים אותו. יכול להיות, אבל זה קצת מוזר, כי מקהיל קהילות ברבים, זה אומר שלא אכפת לו מכלום. מקהיל קהילות ברבים הוא לא... אבל כנראה יש קשר. בסוף הם תופסים אותו בסוף. אתה אומר, איך התגלגל שדווקא כשהם הלכו הם תפסו. יצא את זה. כן. מגלגלים... כן, יש פה משהו מיוחד, אבל אתם רואים שמתחת לפני שטח בגמרא הזאת, אתה רואה פה איזה ויכוח גדול מאוד שאיך להנהיג את עם ישראל. האם, עזבו, תלמדו תורה בשקט עכשיו, בלי להבליט את הלאומיות של עם ישראל ואת העוצמה ואת זה שאנחנו לא מחפיפים את הראש לפני הרומאים, או לא, אנחנו נלחם, אנחנו נעמיד עמדה. בן גביר נגד... תכף נעשה השוואות לזמנים שלנו, אנחנו יודעים. הדברים האלה מאוד דומים
לגמרא במסכת ברכות. כל הסיפור הזה במסכת עבודה זרה דומה לסיפור מסכת ברכות. שם כתוב, תנו רבנן, פעם אחת בגזרה מלכות הרשעה שלא יעסקו ישראל בתורה. בא פפוס בן יהודה, מצול רבי עקיבא, שהיה מקיל קילות ברבים ועוסק בתורה. הנה, עוד אחד שמקיל קילות ברבים. חבר של רבי חננאל בית רדיו, רבי עקיבא. אמר לו, עקיבא, יהיה אתה מתראה פני המלכות? אז הוא מסב את המשל עם השואל, אתם זוכרים, עם הדגים. בסוף, לא היו ימים מועטים עד שתפסו לרבי עקיבא. חף איזשהו בבית האסורים. אבל גם את פפוס תפסו. החידוש פה, שזה לא משנה, אתה תוריד את הראש, לא תוריד את הראש, זה לא משנה. יהודי נשאר יהודי. לא, תפסו אותו במשהו אחר. חיפשו להתגולל עליו. אז התגוללו על רבי עקיבא שלימד תורה ברבי. התגוללו על פפוס מאיזושהי סיבה. מצאו סיבה להתגולל עליו. אז אמנם פפוס לא היה תמיד חכם, לא כמו רבי יוסי בן קיסמא. אבל הוא היה מהשם, אתם רואים, פפוס, זה שם רומאי כזה, שהוא התקרב, הוא ניסה להיות מקורב ולהתנאך. כן, ובצורה פרגמטית, שוב לנסות איכשהו להוריד את הראש כזה. רבי עקיבא לא רואה בעיניים. לא אכפת לו. מקיל קילות ברבי. הם גזרו לו ללמוד. אף אחד לא הכניע את עם ישראל, אנחנו... ביד רמה, בגאון, ניסה את התרבות של עם ישראל, את הזהות שלנו. טוב. נמשיך, תראו, מקום מספר 4. המדרש על הפסוק, ויצב אותם למור, כה תאמרון לאדוני לעשו. מי אמר את זה? כה אמר, עבדך יעקב. כתוב ככה במדרש, רבנו, מי זה רבנו? עמדה ראשית. כן, יפה. אמר לרבי אפס. אנחנו נבסלה. אמר לרבי אפס, כתוב חד איגרה מנשמי למרן מלכה אנטונינוס. לכתוב איגרת ממני למלך אנטונינוס. אתם יודעים שאנטונינוס היה קרוב מאוד לרבי יהודה הנשיא. היה לו מנהרה שעוברת והיה לומד איתו תורה והזמין אותו, והיה קשרי ידידות גדולים ביניהם. קם והוא כתב באיגרת מן יהודה נשיאה למרן מלכה אנטונינוס. זה מה שרבי אפס כתב. נסבה, לקח את האיגרת, קרא אותה וקרא אותה. רבי יהודה הנשיא קרא את האיגר. אמר לו, תכתוב מעבדך יהודה, לא מיהודה הנשיא, מעבדך יהודה למרן מלכה אנטונינוס. אמר לו רבי אפס, למה אתה מבזה על כבודך? למה אתה מבזה אותנו ואת הכבוד שלך? אמר לו, הנתב מנצבי, אני יותר טוב מיעקב. לא כך אמר עבדך, אמר, עבדך יעקב? עם לבן גרתי. צד אחד. צד שני. אז פה, לכאורה... מה? הסדר זה היה מפריע לו? זה שהוא לא כתב בעצמו. לא. שהוא משפיל את עצמו ומוריד את הראש בפני הקיסר הרומאי, אנטונינוס. לא אוהב את זה. למה אתה... למה אתה מבזה את עצמך? זה עצמך. עצמך ואותנו. הוא הנשיא של עם ישראל. לא רואה בדיוק. יש גם מדרש אחר שאומר שיעקב מתעבר על ריב לולו. למה הוא בכלל דיבר עם עשיו? הוא... עשיו הולך דרכו ואתה מזה? מה אתה בכלל? כאילו, ישר מוריד את הראש. חז"ל אומרים גם בביקורת על יעקב בזה. הוא היה... אז יש פה שוב, רבי יהודה הנשיא, כמו רבי יוסי בן קיסמא, מהמקורבים, אלה שמנסים כאילו... כי יעקב ראה זכות אצל עשיו שהוא לא היה לו, כי הוא... בסדר, אבל תעסק איתו בכלל, חז"ל אומרים. חכמים באים לטענה ליעקב, לא שאמר רבי יעקב. כן. פה הוא לומד מזה. אתה רואה שרבי יהודה הנשיא לומד מזה לכפוף את הראש בפני עשיו ובניו. וזה... אז ידוע שרבי יהודה הנשיא, הוא היה קשור לעניין הזה, כן? הוא היה, כן, מאוד מקורב, מאוד זה... הוא היה נגד רבי עקיבא? מי? רבי יהודה הנשיא. בשיטה פה? חד משמעית. כן, היה שתי קבוצות. חד משמעית. עכשיו, רבי יהודה הנשיא, הוא השתמש בקרבה שלו לרומאים, באושר, בכבוד, בשלווה שהייתה לו, לקבץ סביבו את חכמי ישראל. הוא היה נשיא, פוליטיקאי. אבל זה הרומאים שמתארו שהוא פה כמו הנשיא. הוא קיבץ סביבו את חכמי ישראל והוא ערך את המשנה. תשכחו, עם משנה, עם ישראל יוצא 2,000 שנות גלות, וזו תורה שבעל פה. שמחזיקה את עם ישראל בגלות. מה שאתה רוצה להגיד לנו שאין דרך טוב, כי שתי הדרכים הם טובים. פה מדובר על... הדרך של רבי יהודה הנשיא הוא
עשה את ה... רגע, אתה מקדים את המאוחר, רגע. לאט. חכה, אנחנו בסוף נגיד, אנחנו בינתיים מציג את הדרכים. אבל זה כל הזמן, זה מורכב. תמיד זה מורכב, נכון? תראו, יש פה שני דרכים. רבי אפס, רבי יהודה הנשיא. רבי חנינא בן תרדיון, רבי יוסי בן קיסמא. רבי עקיבא, פפוס. אותו דבר, בסיפור המפורסם בגמרא בגיטין, על רבן יוחנן בן זכאי שיצא מזמן החורבן. כולם מתבצרים בירושלים בזמן החורבן. מתבצרים בירושלים, הבריונים עושים שם בלגן, והם מנסים זה. רבי יוחנן בן זכאי יוצא החוצה, אומר לאבא סיקרא, שראש הבריונים, תוציא אותי, מוציא אותו בתרגיל שהוא עשה שם. מה? לא, זה מצחיק. מוציא אותו. ליפה, לא? ואז לא. אז הוא מגיע אל שר הצבא והוא אומר לו, אתה מלך, הוא מתחיל פעמיים איתה, אז השקרת לי מלך. אז הוא אומר לו, למה לא באת עד עכשיו? אז הוא אומר, יש בריונים. אז השר הצבא אומר לו, הייתם צריכים לקחת צוות, לזרוק את הקרב, את הבריונים, וזהו. הוא לא ענה לו על הדבר הזה. הגמרא אומרת על הדבר הזה, קרי עליו רבי עקיבא, רבי יוסף ויתם על רבי עקיבא, משיב חכמים אחור ודעתם מסחל. פסוק מאוד חריף. משיב חכמים אחור, אנשים חכמים, קרי ברוך הוא השיב אותם אחור, עשה אותם טיפשים. רבי עקיבא אומר את זה על רבי זכאי. למה? הוא היה צריך להגיד לשר הצבא, בסדר, תעשה את זה אתה. קח את הצבא, תוציא את הבריונים, תשאיר את העיר, אל תשרוף את ירושלים. אחר כך עוד פעם. מה הוא ביקש? הוא ביקש, אמר לו, תבקש ממני משהו. הוא ביקש את יבנה וחכמיה, שיושיל את ידי רבן גמליאל, ורופאים שירפאו את רבי צדוק. ומה אומרת על זה? קרי עלי רבי יוסף ויתם רבי עקיבא, משיב חכמים אחור ודעתם יסחל. למה? היא באה אליהם אמר, השווקינו עד הזימנה, צריך לבקש ממנו, תעזוב עכשיו, שחרר אותנו הפעם הזאת. והוא סבר, רבי יוחנן בן זכאי, דילמה כולי אי לא עביד והצלה פורטנה מלא עביד. הוא לא יסכים לזה ובסוף גם כלום לא יהיה. אתה רואה שוב פעם, איפה מצאנו שרבי עקיבא מדבר בצורה מאוד חריפה על שתי דורות לפניו? הרי זה רבי יוחנן בן זכאי, שלוש דורות לפניו. ראשונים כמלאכים, איך הוא? פה הוא קורא על רבי יוחנן בן זכאי כאלה דברים חריפים. משיב חכמים אחור ודעתם מסחל, על מה? איך יעשת לוותר על ירושלים? הוא התלבט, לא? תן לי יבנה וחכמיה. רגע, זה המשך. תן לי יבנה וחכמיה. הוא כאילו אומר, טוב, תשאיר לי בני ברק. אבל איפה המדינה? מה בני ברק? תחלוק את המדינה לשתיים. כן, הוא אומר, תשאיר לנו לפחות את בני ברק. אבל מה עם כל המדינה? זה לא פתרון. מה עם ירושלים? מה עם כל... רק פחת, לא... זה היה... כן. עכשיו, רבי יוחנן זכאי בעצמו כנראה, אתם יודעים, הוא זה שלקח את ההכרעה. הוא כל החיים הולך בשאלה הזאת, אולי פספסתי בגדול. זה מה שקרה לרבי יוחנן בן זכאי, זה כמו מה שהיה לבן גוריון. בן גוריון עומד ושוקל האם להכריז על המדינה או לא להכריז, הרי זה פה... אם הוא היה מכריז על המדינה והערבים היו מגיעים לתל אביב, הראשונים שהיו תולים זה את מי? בן גוריון. אותו הראשון שהיו תולים. זה... שאלת הכרעה מאוד מאוד חריפה. זה דבר פה, הוא עומד ואומר, לבקש את יבנה או לבקש את ירושלים? אנחנו מדברים על תנא, הוא תנה. חושב הרבה יותר. כן, ותראה, הגמרא אומרת, הנה, מסכת ברכות, כשחלה רבן יוחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לבקרו. כיוון שראה אותם, התחיל לבכות. אמרו לו, למה אתה בוכה? אמר להם, אם לפני מהר בשר ודם מוליכים אותי, שיום כאן ומחר בקבר, שאם כועס עליהן כעסו כעס עולם, אם יוצרני נסורו יסור עולם, אם מיתן אין מיתתו מיתת עולם, אני יכול לפייסו בדברים שחרדו בשוחד, בממון. הפכן הייתי בוכה. עכשיו שהם הולכים לפני מהר, הולכים לכם, שהוא חי קיים לעד ולמי עולמים, שאם כועס עליהן כעסו כעס עולם, אם יוצרני נסורו יסור עולם, אם מיתן אין מיתתו עולם, איני יכול לפייסו בדברים שחרדו בשוחד. ולא עוד, אלא שיש לפני שני דרכים. אחד של גן עדן, אחד של גיהנום. ואיני יודע באיזה דרך מוליכים אותי, ולא אבכה. איני יודע. מה? זה גני מה שכתוב פה? רבי יוחנן בן זכאי לא יודע אם לוקחים אותו לגן עדן או לגיהנום? אנחנו יודעים שהוא מדבר על זה? על הטעות? בלי זה איך תביא את הגמרא הזאת? על מה הוא חושש? אם אתה קורא את הגמרא בגיטין לפני, אתה מבין? הוא שואל את עצמו עד יומו האחרון, אולי עשיתי את הטעות הכי גדולה בהיסטוריה. וקברתי את עם ישראל. מאיפה אנחנו יודעים שהוא מדובר על טעות
של שלטון, איך שולטים על הארץ. ארבעה יוחמי זכאי היה צדיק יסוד עולם, לא? מה ההסתפקות שלו אם הוא גן עדן או גיהנום? אולי משהו אחר. סתם, ראיתם עוד חכם, צדיק, שאומר, אולי לקחו אותי לגיהנום? כן, ראינו שרבא אמר שהוא בינוני. מה? רבא. בינוני זה לא רשע? אם רבא אמר, ארבעה יוחמי זכאי, צדיק כזה גדול, הוא בטוח שהוא מתאפק, אולי לקחו אותי לגיהנום? כשאתה קורא את הגמרא בגיטין, אתה מבין למה הוא מסתפק. הוא אומר, יכול להיות שלקחתי החלטה שהיא טעות היסטורית, שכל ההיסטוריה, קברתי את כל ההיסטוריה של עם ישראל. אולי. זה לא קיים דבר כזה. מה? מבחינת אמונה, ביטחון, אין דבר כזה שאני יכול לקחת החלטה לעם ישראל ושזה לא רצון השם. אין דבר כזה, איך אפשר להפשיב לך? כל רצון השם, אבל השאלה אם הרצון השם בא דרך הטעות שלי ואני הפכתי את זה, הרי יש בחירה חופשית לאדם. ואם בן אדם, לא יודע מה, ריגל נגד המדינה, זה לא רצון השם, זה רצון השם, אבל הוא אוי ואבוי לו. תמיד, אתה צודק לגבי מלאכים, הוא לא מלך, הוא תנא. הוא תנא, הוא היה... גם במלך, מלך שעושה טעויות. זה רצון השם, אבל יכול להיות שהוא שלם הכי גדול על הטעויות האלה, נכון? לגבי מלך, כאילו... רבן יוחנן בן זכאי, אתם רואים? מול רבי עקיבא ורב יוסף. זה שוב פעם המתח הזה, רבי עקיבא אומר, אפשר לוותר על ירושלים? איך לא אמרת את הדבר הזה? הוא עס עליו, הוא מבקר אותו אחרי, רבן יוחנן בן זכאי, טוב, קח את זה. אז מפריע לו, זה ההחלטה שלו, או לא לעשות מסע ומתן? החלטה, אבל תבקש, ירושלים. זה הבקש שלו. אבל מה התשובה של רבי עקיבא למה שאמר רבי יוחנן בן זכאי? הוא סבר דין מקולי אלוה עביד ועשה לה פורטנה מלא עווה. רבי עקיבא אומר, אין עוד אפשרות. אין אפשרות נוספת. זה או עם ישראל חי וקיים, או לא. לפחות תנסה את האפשרות שעם ישראל חי וקיים, ואם לא... מה לעשות? אתה יכול רק להזכיר לנו מה היה הברירה שלו? של מי? מתי שהוא יצא, הוא פגש את הקיסר. את הקיסר. מה אמר הקיסר? אחד שני דברים הגמרא אומרת כאן. דבר אחד, לומר לו, תוציא את הבריונים ותשאיר את העיר, כי הם אלה שעושים את כל הבלגן. דבר שני, כשהוא ביקש ממנו, הוא אמר לו, טוב, הוא התחבב בעיניו, אתה תבקש עוד בקשה? אמר לי לו, פעם הזאת שחרר אותה. אני אהיה הפעם. מינו אותו להיות קיסר. מנוזתק בה? מנוזתק בה? כסיל דבר. זה כאילו היה דבר. לפד מונה, אלא מונה יבנה לחכמיה. יבנה לחכמיה. כן. טוב. הלאה. אה, שזו זה פריזון מקומים לתיין. הלאה. יש עוד דמות אחת שמסופר עליה בגמרא במסכת חולין. אתם יודעים מי זה? רבי פנחס בן יאיר. היסטוריה. מי היה רבי פנחס בן יאיר? בן של יאיר. מי? נו, הרופר, החותן של רבי שמעון. או, הנה, חותן של רבי שמעון בר יוחאי. יפה מאוד. לפי הזוהר הקדוש. לפי הגמרא, הוא היה חתן שלו. יש גורסים גם בגמרא חותן. חותן של רבי שמעון בר יוחאי. הוא היה אוהב לשחרר את מי שהוא יהיה בשביל נלוקו. הנה. עכשיו תראו, הגמרא מספרת, רבי פנחס בן יאיר רב הכעזי לפדיון שבויים. בואו ננסה לנחש, לפי התקופה ההיסטורית. איזה פדיון שבויים, של איזה שבויים מדובר? סתם שודדי ים תפסו איזה ספינה וכזה? מה אתם אומרים? איזה שבויים? היה הרבה שבויים בתקופה הזאת, היה הרבה בריונים שם. למה? זה התקופה של מה? של מרד בר. נכון. זה התקופה. זה תקופה של מרד בר כוכבא, הוא הלך לפדיון שבויים. למה? כי... אתם יודעים, יש דמות בדורות האחרונים, יש הרבה קווי דמיון בין הסיום של מדינת ישראל הקדומה לבין ההתחלה של מדינת ישראל הנוכחית. יש דמות שמאוד דומה לדמות הזאת, רבי אריה לוין. וואו, כן. הוא היה אבי האסירים. האסירים, נכון. הוא קשור לכולם, אבל יש לו, הוא אוהב את כולם, אבל יש לו אג'נדה מאוד ברורה. הוא היה תלמיד של הרב קוק, רבי אריה לוין. כתוב כאן שהנהר נחצה בפניהם שלוש פעמים, בפני רבי פנחס בן יאיר, רק בפני זה שהחזיק את הקמח למצות, רק בפני ערבי שהתלווה באדם. מה זה ערבי איתם? למה ערבי הוא בן לוויה של רבי פנחס בן יאיר? גם
לגבי על הירדן, שהוא... כנראה זה משטרף אולי. שיתף פעולה, כנראה. נכון? שיתף פעולה. עכשיו תראו, מה, כן? מה ההבדל בין השיטה של רבי עקיבא לבריונים? הבריונים עשו את זה בטיפשות. שרפו, כל מי שלא חשוב כולם שרפו את הזה שלו. הוא אומר, נלחם עד הסוף. בלי לשרוף שום שום סמים ושום... הם ישר מזהים, רבי עקיבא משורפי הסמים. לא קשור, שורפי הסמים, איזה שטות. למה זה שטות פה ולמה זה לא שטות שם? לא, שרוף הסמים של מי שקיים כדי ליצור לחץ. ליצור לחץ וכדי להכריח להילחם. מי שרוצה להילחם צריך להילחם. זה שתשרוף לו את הסמים זה רק יהרוס את כולם. הגמרא מספרת שם סיפור מדהים בהמשך של הגמרא שם. כתוב שרבי יצא לבקרתו. שמע רבי נפק להפי. לפני רבי פנחס בן יאיר. אמר לו, רצונך סעוד אצלי? אתה רוצה לסעוד אצלי? אמר לו, כן, אני אבוא לאכול אצלך. צהבו פניו וכו'. אז הוא אומר, כן, אבל עכשיו אני עוסק במצווה. אז כשאני אחזור. רבי יהודה הנשיא מזמין אותו לארוחת צהריים שיוכל וימשיך. מה הסיפור הזה? לא, אני במצווה, אני לא יכול. מוזר. טוב, כשהוא חוזר מהפדיון שבועים, כתוב בגמרא פה, הוא נכנס באיזה פתח, הוא רואה קודניית החיוורת. אתם יודעים מה זה קודניית החיוורת? זה פרידות לבנות. בתרגום לעברית של ימינו, לימוזינה. לימוזינה. קרש. פרידות לבנות זה כאילו בהמת אצולה רומאית כזאת. עכשיו, חז"ל אומרים שפרידות לבנות, אם הן עושות, לא יודע, בועטות או נושכות, אז הם, אין לזה רפואה. מאיפה הוא חוזר עכשיו? משפדיון השבועים. אומר רבי פנחס בן יאיר, מלאך המוות בביתו של זה, ואני אסעוד אצלו. שמע רבי יצא, ניסה לשכנע אותו, אומר, אני אמכור אותם. מה תמכור, למי תמכור? לפני עבר אותם מכשול. אני אפקיר אותם. אומר, תפקיר זה, הם יעשו, יזיקו עוד יותר. אני אעקר אותם, זה צער בעלי חיים. אני ארוג אותם, זה בל תשחית. בקיצור, אתם יודעים, אני עושה את כל התצדקה של... לא הבנתי, לא הבנתי, לא הבנתי גם. בא להיכנס, הוא רואה את הפרידות הלבנות, אומר, מלאך חמה בבית שלו. מי נכנס? למה זה? פנחס בן יאיר. הלימוזינה. זה לא פנחס בן יאיר, חדת לבנות, זה דזן בלון. אוי, דקר, זה נדיר, נכנס. לא, מורסור, אני מורטל. אה, לא? אה, לא? אני אמרת שלו. אה, היא דיפה, פרוקת את הדזן בלון, זה אוקיי, בסדר, אבל לא הבנתי גם. זאת אומרת, למה אתה שיתוף פעולה עם רומאים? אתה כמוהם. אתה מתנהג כמו... יפה, להצבן אותו. הוא מוצא את כל התירוצים שבעולם. למה לא להיכנס, אתם יודעים מה שכתוב פה? הנשיא מזמין אותו לאכול ארוחת זאת? לא רוצה. לא רוצה. הוא מחפש כל התירוצים בעולם. זה עולם אחר, אני בעולם אחר. אני ואתה לא נהיה ביחד. זה עוד פעם, עוד דוגמה. של מחלוקת. מתח בין מישהו מהסקולה. לא, מבינים עוד יותר העניין של זה. אז לפי זה נכון? מה זה לא נוגע כבוד זה בזה? יש לו חמור ועכשיו אני לא נכנס לאכול עם הרומאים לנאצים. מה זה לא נוגע כבוד זה בזה? המתח הגדול שהיה בוויכוחים יכול ליצור את הדבר הזה, נכון? מי צודק? הרי עם ישראל פה על כף המאזניים. C'est un mouvement, mais c'est l'honneur du cavode. Astrojean est dans une grotte depuis des années. Lui, il est en train de se faire des trucs en or pendant un truc. Il y a un problème. T'es venu. Est-ce pour. Alors, ici, Rabbi Pinchas ben Yair, hôtel chez Rashbi. Rabbi Chanina Betradion. Rabbi Akiva. Leuma Tam, Rabbi Yosef ben Kisma, Rabbi Yochanan ben Zakkai, Rabbi Yehuda Hanasi. Je peux acheter des coutures. יש בגמרא מסכת מגילה, אם אתם זוכרים מהדף יומי, רשימה של אנשים שאלו אותם במה ארחת הימים. הוא אומר, הקפדתי בתפילין, הקפדתי בציצית, כל אחד במשהו הקפיד. שאל רבי, רבי יהודה הנשיא, את רבי יהושע בן קורחה, אתם יודעים מי זה? הבן של רבי עקיבא. רבי יהושע בן קורחה, כן. הוא שאל אותו במה ארחת הימים. רבי בן קורחה. תראו, רבי עקיבא נקרא קרח בכמה קורות. במה ארחת הימים, תראו איך מתפוצץ עליו. אמר לו, קצת בחיי? כולם, עשר המוראים לפני כן בגמרא, עונים תשובה. הוא שואל אותו במערכת הימים, אומר, אתה רוצה שאני אגמור כבר? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? לא, הוא האריך ימים. הוא אומר לו, אני מאס לך בחיים שלי כבר? למה הוא תוקף אותו? מה התקיפה? רואים שהשאלה הזאת היא ישבה לו על איזה עצב חשוף. וכשרבי שאל את השאלה הזאת, זה הקפיץ אותו. אפשר להבין את השאלה ככה.
רבי, רבי יהודה הנשיא אומר לרבי יהושע בן קורחה, איך ארכת הימים? אבא שלך, רבי חנינא בן תרדיון, וכל התלמידים, כולם מתו במרד. אז איך החזקת מעמד? נקפיץ אותו. כי זה יושב על מחלוקת מאוד, על המחלוקת הזאת. אומר לו, תורה היא ללמוד אני צריך. תראו את התשובה שלו. אמר לו, מימיי לא הסתכלתי בפני אדם רשע. תשובה מעניינת. בשביל זה מריך ימים. מה הוא בא להגיד? נכון, נכון. לחמנו כתף אל כתף עם הלוחמים של בר כוכבא, שלא תמיד הם היו גדולי הצדיקים. אבל אנחנו ידענו בדיוק שאנחנו נלחמים על עם ישראל, על מדינת ישראל, ולא התחברנו אותם לדברים אחרים. לא הסתכלתי בפני אדם רשע. לא התחברתי איתו. התחברתי איתו לצורך המצווה, וזהו. התגייסנו לצבא, עם החילונים. אבל לא... חוץ מזה שהם ידעו למה אנחנו מתגייסים. בלי... לא יותר מזה. לא הסתכלתי בפני אדם רשע. עוד באסכולה הזאתי. גירוש חשים השמר. רבי יוסי ורבי שמעון ויהודה בן ורבי יהודה. שוב פעם, רבי יהודה משבח את הרומאים, רבי שמעון בר יוחאי מוריד אליהם את האמברקס. נכון? שוב פעם, ויכוח הזה. רבי יהודה עונה בצורה פרגמטית, בנו. הוא היה דיפלומט כזה. כן, בנו, זה, הילו אותו. רבי שמעון בר יוחאי, לא רואה בעיניים. הכל לצורך עצמם, זה הכל נגדנו, אנחנו צריכים לראות. זה ביבי בן גביר. עכשיו תראו עוד גמרא מופלאת, אבל צריך לצורך כבר, שמוסברת לאור הדבר הזה. רק שנייה, תראו. הגמרא בברכות. כל הסוחמנו מפורש. הגמרא אומרת, לעולם יהיה אדם רגיל לומר, מקור 11, כל דוד רחמנא לטב עביד. כמו שרבי עקיבא הלך בדרך פעם אחת, הגיע לאיזה עיר, ביקש שירחו אותו, אף אחד לא ירח אותו. אמר, כל דוד רחמנא לטב עביד. הלך. ולן בשדה, היה לו תרנגול, חמור ונר. באה רוח, חימתה את הנר, אכלת את זה. אתם יודעים שמה שכתוב פה? רבי עקיבא נכנס לעיר, אף בן... רבי עקיבא, אף אחד לא מוסכים לארח אותו. איך זה הגיוני? מה? כולם מחפשים אותו. וונטד. וונטד. ובדיוק מה קרה באותו לילה? הגיע גייס לעיר. מי זה הגייס? הרודפים. רבי עקיבא אומר, זה סיפור הזה, לא מובן לולי הדברים שאמרנו עד עכשיו. מה, איך יכול להיות שאני לא מאחים את רבי עקיבא? טוב, דבר אחרון, תראו מקום מספר 13. אתם הייתם בצרפת, אתם יודעים, יש תפילה לשלום המלכות. כן, אוהבים לקחות אותו. חשוב, בצרפתית. הוא עושה את זה בצרפתית. זה הקוסיסטואר. ואו תשמעו. ז'אן-ליק זה הרביב. תעקבו תשמעו. רגע, לכאורה תפילה שלום המלכות, הנה תפילה שלום המלכות, צריך להיות בעיקר מלכות. איך אומרים בתפילה שם? נותן תשועה למלכים ומשאלה לנסיכים, מלכותו מלכות כל העמים, פוצה את דוד עבדו מחרב רעה, נותן בים דרך ומים עזים נתיבה, הוא יבהר וישמור וינצור ויעזור ורואה ויגדל למעלה למעלה את אדוננו הקיסר ירום הודו. מה זה הפסוקים האלה? תשימו לב, איזה פסוקים יש פה? הנותן תשועה למלכים ומשאלה לנסיכים, הפוצה את דוד עבדו. הנותן בים דרך ומים עזים נתיבה. מה הקשר של כל הפסוקים האלה למי שברך של המלך? אתם יודעים מה ההמשך של הפסוקים האלה? תראו, הנותן תשועה למלכים, הפוצה את דוד עבדו מחרב רעה, מה מספר הפסוק הבא? פצני ויצני מיד בני נכר, אשר פיהם דיבר שב, ימינם ימין שקר. רמז. הפסוק, הנותן במים דרך ובמים עזים נתיבה, בישעיה, מה הקשר של הפסוק הזה שם? כי מה הפסוק הבא? המוציא רכב וסוס חיל ואיזוז יחדיו ישכבו, בל יקומו, דערו כפשתה קבו. לא הבנתי, מה? כל מי שלא יבין, כשאתה קורא תפילה לשלום המלכות, זה נכון שאתה מדבר בצורה כזאת, אבל בכל הפסוקים לפני כן, מי שחיבר את התפילה לשלום המלכות רמז, מה אנחנו באמת מאחלים להם? ישכבו, בל יקומו, דערו כפשתה קבו, ו... הצילני מיד בנכר שפיהם דיבר שווי מן ג'קר. אתם מבינים? זה מה שהתפילה הזה. יש פה שתי אסכולות. אז אוריאל שואל, מי צודק? הרב ציודה תמיד שאלו את השאלה הזאת, היה עונה כל מיני דרכים. פעם הוא אמר, נו, מי יכול לחלוק על רבי עקיבא? על רבי שמעון בר יוחאי. פעם אחרת הוא אמר, אלו ואלו דברי אלוהים חיים. יש פה... שני דעות ושני המורים, אנחנו רואים שגם רבי יהודה הנשיא בסופו של דבר רצה, שאל את רבי יהושע בן קורחה ורצה את קרבתו של רבי
פנחס בן אייל, הוא ידע מה החשיבות של מה שרבי עקיבא עושה, ותלמידיו עושים. הם מוסרים את הנפש, הם מוכנים למות. מסור את הנפש על הגאון של עם ישראל, על המדינה, על זה שאנחנו לא, זה לא, זה לא תורה. עם ישראל זה לא רק תורה, מי שלומד תורה, זה כמה שטיבל בגלות. זה לא עם ישראל. עם ישראל זה ממלכת כהנים וגוי קדוש. זה מדינת ישראל, זה עם ישראל. אין דבר כזה תורה בלי מדינה. כי כשגלו ישראל מארצם, אין לך ביטול תורה גדול מזה. כי התורה של עם ישראל זה תורה של לאום, של עם. זה תורה. הרבי יודע את הדבר הזה, נכון? הוא לוקח באחריות שלו לייצר את התורה ולבנות את המשנה ולצאת עם זה לגלות. אבל הוא יודע שרבי עקיבא ותלמידיו צרבו בתודעה של עם ישראל שכל מה שיהיה בגלות זה כלום. אנחנו בלי ירושלים אנחנו כלום. אנחנו לא שלנו כלום. עדיף למות בלי זה. זה מה שנצרב בתודעה דרך המדרגה והדרך הזאת של רבי עקיבא. אז זה העניין של ספירת העומר, כמו שדוד שהיה בהתחלה. תלמידי רבי עקיבא, להתחיל להזדהות חזרה עם הקומה הזאת, עם הדרך הזאת, עם הלאומיות של עם ישראל, עם הקומה של עם ישראל שאמורה לפרוח, והנה, מה זה ימינו פרחה ותהי הקומה הזאת בעם ישראל. מה זה לא נהגו כבוד בזה? כי זה מובן מאוד. הרי יש פה מתח עצום, איך להתנהג? הרי יכול להיות שלא כולנו ביקורת. התלמידים של רבי עקיבא עצמם. היה ויכוחים בתוך הקרבות, איך לעשות ככה, לעשות ככה. אתם יודעים, זה ויכוחים. זה שיטה של רבי יהודה הנשיא ו... גם זה היה... התלמידים, הם לא היו בצד של רבי עקיבא. לא, הם היו בצד של רבי עקיבא, אבל אתם מבינים, זה כמו שהיה... זה בדיוק, אתם יודעים, גם היה בתקופה שלנו דבר כזה. המחתרות היה... כולם לחמו ביחד, והיה ביניהם הרבה מאוד מתח. אתם יודעים שההגנה הפציצו את האצ"ל ואת הלח"י ובאלטלנה ובעוד מקומות. ואותו דבר היה גם ברבנים, בדור האחרון. אתם יודעים שאחרי שהלח"י וזה פיצצו את מלון המלך דוד וזה, הרבנות הראשית, הרב הרצוג, גינה את המחתרות וקרא להם טרוריסטים ותה-תה-תה. מצד אחד. מצד שני, היה מרכז הרב. אתם יודעים שהמפקד של האצ"ל, קורא לו דוד רזיאל, הוא נהרג, הוא למד בשביל מרכז הרב. הרב ציודה אצלו בבית היה איזה סליק. הם היו מאוד בצד רבי אריה לוין, רבי עקיבא, של האסכולה הזאת. היה את הרבנות הראשית, הרב הרצוג וזה, והם תמיד. הם הוציאו חרם על המחתרות באיזשהו שלב, על איזו פעולה שהם עשו. כשבונים מדינה והכל הוא... יש הרבה מתח. נכון. אז גם כשזה היה בפירוק של זה, המתח גדול. אפילו כשזה כבר... כבר בנוי, יש מתח. אפילו כשזה כבר בנוי. אבל הרב מתאר מתח שכנראה קיים כבר הרבה זמן. כן. אבל גם הרב אומר שאחדות הוא הדבר הכי חשוב. אבל כנראה האחדות והמתח, הם לא יכולים לגור ביחד. האחדות היא נבנית, היא לא קיימת. האחדות נבנית על ידי החילוק. כשעם ישראל הולך ונבנה ביחד, אז בסוף נגיע לאחדות. אחדות זה, יש את האחדות של פשוט פשרה כזה, כולם. כל אחד יטשטש את עצמו ואז נהיה ביחד. יש אחדות שהיא תוצר של ההבלטה של כל אחד השיטה שלו עד שנבנה הבניין הגדול, ואז יש אחדות. צריך ללכת לקראת אחדות, לא לחזור לאחדות. תמיד. חזק וברוך רבותיי. אבל התשובה היא זה לפי הזמן. רבי עקיבא ורבי יהודה הנשיא, הם צודקים כל אחד עם אלו ואלו דברי חיים. אלו הקים חיים. זה לפי הזמן? זה אומר שגם לרבי יהודה הנשיא ודאי יש תפקיד מאוד חשוב ב... זה שר החוץ, רבי יהודה הנשיא. סוג של שר החוץ. גם שר הפנים, הוא בנה את התורה, הוא בנה את המשנה, הוא שימר את עם ישראל בגלות. כנראה שהיה לנו את... אבל הוא שימר את התורה של עם ישראל בגלות במשך 2000 שנה, אבל רבי עקיבא שומר לא רק על התורה שבגלות, אלא על הזהות שלנו, על מי אנחנו. על הדגל שאנחנו צריכים להרים ולזכור שאנחנו צריכים לחזור לפה. אנחנו צריכים לחזור לארץ ישראל, צריך לבנות את מדינת ישראל, צריך להחזיר את הקומה הלאומית של עם ישראל, ובלי זה אנחנו כלום עוד. כן. שני שיטות שונות. לפי הרב, אנחנו עכשיו חיים כרבי עקיבא או כרבי יהודה הנשיא? קשה. תלוי מי. תלוי מי. לא, אבל כנראה פה אנחנו יותר רבי יהודה הנשיא עכשיו. יותר... פה בשטחים, תלוי. לא, אנחנו לא... כי... נגד הרומאים, זה הרומאים, זה... עכשיו תחסים את האמריקאים, כמו הרומאים. האם להוריד את הראש ולא לעשות שום דבר, או להעמיד את הקומה של עם ישראל ואימא. בן גוריון התנהג כמו רבי עקיבא. בנקודות מסוימות. ברור. כאילו,
בנקודות מסוימות כן. בנקודות מסוימות, ההגנה התנהגו כמו... נכון, אבל בהחלטה שלו זה החלטה רבי עקיבת. תודה רבה.